שי, שי, תקשיב, יש עוד מישהו, עוד אחד, במעבדה של מולי. הוא נראה כמוך, אבל הוא לא אמיתי. שי, למה אתה לא עונה, שי? עוד קצת דוקטור ותגיע למסקנה הנכונה. עוד מאמץ קטן. מולי! טוב, אין ברירה. מולי! תקליק לו פקודה להשתיק אותו. מולי! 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 ממש לא מנומס. דוקטור לב ארי, איתן. אם תפסיק להתפתל כמו תולעת בפאניקה, אולי תצליח להבין מה קורה. יותר טוב. אתה לא בסכנה. הבת שלך לא בסכנה, מולי לא בסכנה. בסדר? עם שי שלנו. הוא יוריד לך את המחסום מהפה, אתה מבטיח לא לצעוק? מה קורה פה? אני דורש לדעת עכשיו. דורש לדעת עכשיו. אז כמו שהבנת, שי הוא לא בעלה של מולי. כן, התחרות המרגשת שלך, הליבה של מולי הייתה עם צעצוע מפלסטיק. שלא יודעת עם מי אני מדבר? אני לא בטוח להגיד לי מי את ומה לעזאזל קורה פה. אליוט, התקשרו מהלשכה של גוטמן. אליוט? אליוט? מוכר לי השם הזה, אליוט? אליוט? הבוסית של מולי. את רואה אותי עכשיו, אליוט? אה?